שכן קרה למכבי תל אביב במחזור האחרון זה שהיא לא כבשה מול סכנין, וזה אחרי 19 משחקי ליגה רצופים שבהם היא כן מצאה את הרשת. והמשימה הגדולה של מכבי נתניה תהיה היום לעצור את מכבי תל אביב, וזוהי דווקא מכבי נתניה שהיא לא בלשון המתה לא מקבוצות ההגנה הטובות בליגה שלנו. בסופו של דבר נתניה מצליחה לשחרר את הביתה אבל לא מגיעה לשער בכלל, זה נבלם, וכאן אין נבדל, אין נבדל, וזהו ריקן, וריקן מכין את הכדור בן חיים, וזה צריך להיות השער של מכבי תל אביב. לא! יובנוביץ', איזו החמצה. ניקובסקי, שחקן מכבי נתניה לשעבר, דרוב משחקים הוא עשה בנתניה, ריקן כובש! אנחנו מדברים על קניקובסקי, אנחנו גם חושבים שהוא יבעט, כי זה מקום לבועט ברגל ימין, אבל אז בא ריקן ומפתיע את כולם ודוחק את הכדור פנימה. 1-0 מכבי תל אביב. תומאסי שעובר צד, גויגון מקבל בחזרה, גויגון אבל מסתבך שם בשדה של שחקנים של מכבי תל אביב, וזה היה אינו, בוריס אינו, שמזעזע את משקוף השער של מכבי תל אביב. כדור פיוון, גנדלמן, הם לא מצליחים להרחיק את הכדור, ובן חיים! החוצה. עוד החמצה גדולה של מכבי תל אביב, בן חיים דורש קרן. דל בן חיים מעורב מאוד במשחק של מכבי תל אביב, ומנסה לשים את הכדור על הראש, וזה 2-0, וזה יובנוביץ'. האם עבר בודק אם היה נבדל? וזה נראה כמו נבדל. כנראה נבדל, כנראה נבדל. אין שער, ואנחנו חוזרים ל-1-0. ברקוביץ' נכנס לכנף, תומאסי נכנס לרכז. רגע, רגע, תומאסי, תומאסי, שוויון! אביב אברהם. וסוף סוף חיוך על פניו של בני לם. אז יסלח לי אביב אברהם, הוא זה שכבש את השער. תראו את ברקוביץ' עם הכדור לאמצע, מי ייקח את הביתה? וואו, איזה הצלה של פרץ! עבודת ראש מצוינת, והנה באה השריקה לסיום. מכבי תל אביב פותחת את הפלייאוף העליון כאשר היא לא מצליחה לנצח בשני המשחקים הראשונים. היא מאבדת 4 מתוך 6 הנקודות הראשונות בפלייאוף ומתרחקת מהצמרת.